Shema, O Israel, Hashem Eloheinu, Hashem Echad. Vahafta et Ein Sof Elochecha. ובכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודך. והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצבך. היום על לבבך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם, ושבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשך בך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך. והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך.